שלום אנשים, כאן עמית, והיום אני הולך להסביר ולהראות לכם מה ההבדל בין הכונן SSD או Solid State Drive לבין הכונן הקשיח הסטנדרטי יותר HDD או Hard Disk Drive. מחשבים מאחסנים מידע בצורה בינארית המייצגת האם יש או אין זרם ברכיב. עוד על כך בסרטון אחר, אז תעשו סאבסקרייב כדי לקבל עדכונים. אז כשמדובר על מהירות נטו, כונני SSD פשוט יותר מהירים. ה-SSD שואב את היתרון שלו מבכך שכשאנחנו מבצעים מעברות של קבצים קטנים, כמו מה שווינדוס עושה כל הזמן ברקע, הכונן לא צריך להתקדם פיזית בדיסק כמו שהכונן הקשיח הסטנדרטי עושה. אבל מה כשמדובר בהרבה מידע שאתם צריכים לאחסן? זה לא שלראות סרטים, אפילו ב-4K ותלת ממד, דורשים ביצועים מטורפים, וכאן הכוננים הקשיחים עדיין מצטיינים. כיום בשנת 2014 בישראל, כונן SSD עם 128 ג'יגאבייט יעלה לכם בסביבות ה-400 ש"ח, ובמחיר הזה אפשר לקנות 2 טראבייט של דיסק קשיח גדול כמעט בפי 16. אז לאחסון כמויות עצומות של מידע, אנחנו ממש לא הולכים להחליף את הדיסק הקשיח. אבל מה לגבי האמינות? דיסק קשיח הוא מכשיר בעל חלקים זזים, וכל שימוש בו ישחוק אותו. למזלנו, בימים אלו רוב הדיסקים די עמידים ולא ימותו גם לאחר 10 שנים. לכונני SSD לעומת זאת אין ממש בעיה של קריאה מתוכם, אפשר לקרוא כמות אינסופית של מידע בלי להרוס אותם, אך כתיבה מרובה לתוך הדיסק כן תהרוג אותו. מומלץ גם להשתמש ב-SSD למחשבים ניידים וטאבלטים כיוון שמכשירים אלו לרוב חוטפים מכות, ובגלל שהכונן הקשיח הוא בעל חלקים מכניים הוא יכול להיהרג על ידי מכה חזקה. אוקיי, אז נתחיל בדיקת מהירות, אנחנו רואים שה-SSD כבר עלה שני המחשבים עם אותו המעבד, מעבד אינטל i5-4690, וזה באמת למה SSD יותר טוב מ-HDD, ההפעלה של המחשב, העברת קבצים, אבל לא באמת, אתם לא באמת תעבירו קבצים כל היום, אז בינתיים ההפעלה של המחשב. נעבור לאחד יותר טוב. אוקיי, אז כרגע אני מריץ בדיקה יותר יישומית, כי להפעיל את המחשב אתם תעשו רק פעם אחת, אבל כרגע אני נכנס לבטלפילד 4 על שני המחשבים, כמובן בזמן שונה. ה-SSD בצד ימין, ה-HDD בצד שמאל, הוא מורץ בפי 3 מהירות, כיוון שאתם לא רוצים לשבת כאן הרבה זמן. וזו הבדיקה הדי סטנדרטית, זאת אומרת שברגע שאני משחק, ברגע שאני מפעיל את המחשב, אני מפעיל את המחשב, סבבה. אבל לשחק, אני אשחק, אני אכנס ל5-6 סרברים במשחק אחד, ואני לא רוצה לחכות כמות הזמן שבאמת לוקח לחכות על HDD, ולכן SSD היא הבחירה המובהקת כאן. זה עוד רגע מסיים. אז ה-SSD סיים ב-44 שניות לעומת ה-HDD שסיים ב-138 שניות, שזה הפרש זמן של טיפה יותר מפי 3, שזה מאוד מכובד ל-SSD ודי עצוב ל-HDD, ככה שתחשבו על זה שכל פעם שאתם משחקים, אנשים נכנסים 2 דקות לפניכם, 2.5 דקות לפניכם, לא, כן, פחות, טיפה פחות מ-2 דקות לפניכם, וזה נותן להם את היתרון. אז תודה רבה שצפיתם, אשמח אם תעשו לייק לסרטון וסאבסקרייב לערוץ, זה עוזר לי מאוד, ולהתראות.